מה אנחנו יודעים על, על הפלא הקרוי ים המלח? ב-40 השנים האחרונות ירד מפלס המים בים המלח ב-40 מטרים. לים הזה חסרים כ-700 מיליון קוב מים בשנה. זה פחות או יותר 600 בריכות אולימפיות בכל יום. בגלל ההשתנות הקבועה של המפלס, מתגלים מדי שנה כ-700 בולענים חדשים מסביב לים המלח. זהו מקווה המים הגדול והוותיק שהולך ונעלם במהירות עצומה. יש מי שמתעד את מותו של ים המוות. שלום לך, ד דוד בדין, כי עלמד אמרתי, ובעצם אני צריך לומר, נועם בדין. אבי, דוד בדין הוא אביך. ערב טוב, אדוני. את uh, אתה צלם, ואתה, מה לך ולים המלח אגב? אני פשוט אחד המקומות כמו הישראלי ממוצע מאוד מתחבר לים המלח ופשוט גיליתי דרך חדשה ומקורית לתעד את ים המלח כפי שלא נשא בעבר וזה בעצם הסיפור שלי. אז בוא תספר לי מה ראית ובעיקר מה אתה רואה בתיעוד הקבוע. אז זה בעצם תיעוד שנמשך למשך למעלה משנה שאני מתעד את ים המלח עם סירה, יותר נכון בשייט מודעות. אני פעמיים בחודש יוצא עם משלחות מהארץ ומחול ולראות את הפלא העולם הזה מקרוב, וכישראלי גיליתי תופעות גיאולוגיות, יותר נכון אוצרות של ים המלח, שחלקם גם התגלו למדענים רק לפני כמה שנים, אם זה ארובות מלח, יהלומי מלח. הנה, זה, ש... מה שאני מחזיק עכשיו ביד, זהו יהלום מלח שאתה הבאת, הנה, ואתה בעצם אספת אותו, אספת אותו על החוף. Uh, אתה רואה במו עיניך שהמפלס יורד? בהחלט. כל פעם שאני חוזר בשייט לים המלח, הים הוא לא אותו ים, החופים אינם אותם חופים, וזה בעצם התיעוד הראשוני מסוגו, באמת לראות גיזנות... שנייה כמו נועלנו, אגב, זה אותו המקום עצמו? בדיוק אותו המקום, בשנה הפרש, וזו מטרה להמחיש ויזואלית את הדרמה הסביבתית המתרחשת נגד עינינו. ורק באמצעות הסירה יכולתי בעצם לתעד את זה מקרוב, ולהמחיש, ולהמחיש בעצם את השינוי הדרמטי שהים הזה כרגע מתחולל בו. תראה, אתה לא גיאולוג, אז אני לא מצפה ממך, או הידרולוג, שתאמר לי מה הפתרון, אבל אפשר לפי דעתך לעצור את התהליך הזה, כי זה נכס מדהים, אחד משבעת פלאי תבל, שהולך ונעלם. בהחלט. האמת היא כשהתמקדנו על הסיפור הזה של ים המלח, להבין מהם ההשלכות, יותר נכון, מה השורש הבעייתיות, מאיפה, מאיפה נוצר כל הנוסר הזה שאין כרגע מים אל ים המלח ולמה הוא מתייבש, הסיבה העיקרית להתייבשות ים המלח זה המקורות המים ההיסטוריים של ים המלח כרגע התייבשו לגמרי. Mm -hmm. ולכן הפתרון חייב להיות... חלק בלתי נפרד בשיקום במקורות המים ההיסטוריים והלאומיים של ישראל, שזה נהר הירדן, הכינרת, וזה הפתרון שאנחנו אמורים לדחוף יותר ויותר להצלת ים המלח. נועם בדין, אתה תמשיך כמובן אה, לתעד ולעקוב, וכשיש דברים מעניינים תבוא אלינו לשתף גם תודה אותם. תודה רבה רונן. תודה רבה לך.